נטבח ה-21, אלוף משנה דני פרנקל, מנהל מכללה מר ניסים יוגב, מדע בית הספר, רב סרן אליאב זיו, אורחים, הורים, וכמובן שחברי שכבת י' החדשים, ערב טוב. תלמידים יקרים, משפחת חיל האוויר עושה חיל, מלאכי שמירה ביום וגם בלילה, וקוראים לזה אצלנו גאווה. כן, אתה במשפחה טובה. אז כן, גם אתם נכנסים היום למשפחה טובה. משפחה תומכת, משפחת חיל האוויר. זהו הרגע שלכם. הרגע בו אתם חותמים בשתי המילים ואני נשבע את כניסתכם למערך הטכני של חיל האוויר. מרגע שיסתיים הטקס ויונחו עליכם כוחות השוחר, תתחיל תקופה שללא ספק תהיה מאתגרת, מעצבת ומילת חבר. תקופה בה תלמדו, תתפתחו ותתקדמו. אינכם סתם אותם מילים, אינכם שוחרים נושא מדריך חיל האוויר. תלבשו את המדים האלה בגאווה. תוכיחו כי אתם ראויים ללמוד בבית הספר המוביל במערכת החינוך הארצית. תוכיחו ותגשימו את עצמכם. אתם נכנסים כרגע למערכת יחסים שאורכה 4 שנים. אל תגלו כי בבית הספר הזה אין אחד שלא יעזור לכם כשתצטרכו, או אחד שלא יתמוך בכם במצבים הקשים. וכן, אין אחד שלא יפרגן לכם כשאתם מצליחים. ורק עוד מילה להורים. הורים יקרים, תתמכו בחייל הצעיר שלכם בכל מצב. הן בכישלון והן בהצלחה. הן בניצחון והן בהפסד. אני בטוח שכל אחד ואחת מהשוחרים העומדים כאן היום יודע שהתמיכה שלכם שווה זהב. אני מאחל לכם המון הצלחה בהמשך הדרך. עלו והצליחו. תודה רבה.